מה קורה כולם? אני רוצה להראות לכם איך להוריד את החמישה לאות את הצטה המוסרי כמו שצריך, כי כולם העלו מדריכים לא נכונים, חלקם מורידים שירים וכל מיני, ואני רוצה להראות לכם איך להוריד את המשחק מהאתר שלי הרשמי, מגיימג'ולד, ושלא תורידו גרסה ישנה או גרסה לא מעודכנת, וגם תוכלו לקבל עדכונים ישירים ממני. אז דבר ראשון, תחפשו חמישה לילות אצל תם וסרי בגוגל כמובן. תרדו לפה, תראו באנגלית, כן, זה קצת מוזר, אבל זה באנגלית. ומפה, יש לכם את ההורדה של כל הסדרה. תשימו לב אבל ששתי המשחקים האחרונים זה לטלפון ולא למחשב, ורק אלה למחשב. וגם תשימו לב לשפה, שלא תורידו בטעות אנגלית אם אתם לא יודעים ממש טוב אנגלית. או כל דבר. בנוסף יש את שאר המשחקים שלי פה, אם תלחצו על זה או על זה, תוכלו לראות את שאר המשחקים שלי, שזה דנאים לשניצל, אלמוגן שלב, ואת אלמוסרי.